מנכ"ל של טיפס World Exchange. אנחנו מגייסים מנכ"לי טיפס ומשווקי SNS מ-70 מדינות ברחבי העולם. זה הסוד להתעשר במהירות. שלח לי דואר אלקטרוני. מה עם המנכ"ל ומשווקי מדיה חברתית כמו יוטיוב? טוויטר שלח את זה elwoodZip@naver.com. זה הסוד שלך להתעשר בדרך המהירה ביותר בעולם, שבו אתה יכול לכרות מטבעות טיפס בחינם, עם יותר מ-500 חברים חדשים שמצטרפים מדי יום, והפלטפורמה מתרחבת במהירות. זה נס של צמיחה מהירה. בכל יום אני מפיץ את המסר של אלוהים שיכול לעשות אותך עשיר בכל העולם. הסיבה מספר 1 שתהפוך לעשיר. כדי לחגוג את השקת טיפס אקסצ'יינג', שיעור התשואה הצפוי הוא 1.000%. המטרה היא מטבע דיעה. קוריאנים קוראים בחינם כבר 10 שנים. KDA Coin מקושר כעת למטבע הטיפס של הבורסה העולמית של טיפס, שנכרה בחינם ברחבי העולם. עם זאת, קוריאנים קוראים מטבעות טיפים תמורת $200 לחודש. למה אתה מתעשר? זוהי אסטרטגיית מותג להציע מטבעות יהלומים במחיר הנמוך ביותר לציון השקת טיפס World Exchange. טיפים אסטרטגיית שיווק בבורסה עולמית עם מינימום של 1000%. טיפס אקסצ'יינג' תתרחב באופן משמעותי כמו בייננס. הרווח התפעולי של עמלת עסקאות טיפס World Exchange הוא הערך העתידי של TIPS-COIN. הסיבה השנייה, האם אתה מכיר מטבעות עולמיים? הערך של מטבע אחד הוא $7,200. זה יזנק ב-30,000% ל-$150 ב-2025. לאחר 2026, הוא יזנק ל-$436. הוא יזנק ב-87,000% בהשוואה למחירים הנוכחיים. סכום התווים האלפנומריים בשם המטבע הזה הוא 10. לקרן KDA Coin יש מטבעות עולמיים רבים. לכן, גם המטבע שלנו יזנק. קנה $1,000 מטבעות KDA. שניכם תהפכו לעשירים. זהו מסר אלוהי אליך מהאל שאתה מאמין בו. אני שומע את קולו של אלוהים מהשמיים ומפיץ אותו ברחבי העולם. אם אתה מנוי ומקשיב לי, אתה יכול להתעשר בלי לדאוג לכסף. סיבה שלישית, קנה כמה שיותר יהלומים. העושר שלך יגדל פי 100. כיום אני מומחה פיננסי, מנכ"ל פלטפורמת טיפ ומנכ"ל קרן טיפ קוין. ואני המנכ"ל של חברת KDA Coin ברשימה. בורסת המטבעות KDA היא דיג'יפינקס. מאז הרישום, הוא עלה ב-1.200% מ$0 וסנט ל$80 ונמצא כעת בשפל של $0.0001. 80 מיליון מטבעות ייעלמו בקרוב. חפש נפח גבוה במחיר הנמוך ביותר. אי אפשר לרמות ווליום גבוה בטבלאות. מה אם נסתכל מעבר למחירים גבוהים בניתוח טכני? מ$100 ל$80 מיליון, אתה גיבור נס. חולם על נס. פלטפורמת טיפס KDA Coin כבר רכשה והחזירה 99% מההספקה במחזור מהקרן. נפח המסחר שלא הוחזר הוא רק 1% מנפח המסחר הכולל. הקרן רכשה 99% מההספקה במחזור ומציעה לך את ההזדמנות להתעשר. $0.0001 הוא המחיר הנמוך ביותר שלא יכול לרדת יותר. קנה מטבע KDA במחיר הנמוך ביותר בבורסת דיג'יפינקס. הסיבה הרביעית, ראשית, קחו בחשבון את מטבע KDA, שהוא רק 1% מהמחזור, כמחיר הנמוך ביותר והחלום להתעשר בעתיד. נלמד אותך איך להחזיק הרבה מטבעות. אתה יכול לקבל הרבה מטבעות טיפס על ידי רכישת כמות מסוימת של מטבעות KDA במחיר נמוך מאוד והחלפתם במטבעות טיפס.
פלטפורמת טיפס נוצרה כדי לבנות רשת מדיה חברתית גלובלית כדי לעזור לכל האנשים העניים בדרום מזרח אסיה שהם רעבים ואינם יכולים להרשות לעצמם אפילו $1 ליום לאכול. כשהאינטרנט נוצר, מפעילי פלטפורמות ניצלו את העבודה שלך ולא שילמו לך. העולם של פלטפורמת ווב 3 שמחזירה רווחים לתורמים לפלטפורמה הגיע. TIPSWEB3.com שואפת לאתיקה עסקית של צמיחה יחד עם כל המשתתפים ברחבי העולם שעזרו לחברה לצמוח, ובאופן טבעי מחלק חלק מכל הרווחים שנוצרו עם גדילת החברה למשתתפים שונים. הסיבה החמישית, האם אתה יודע מה הערך העתידי של הפלטפורמה שלך? השווי העתידי של 200 מיליון מנויי טוויטר שנרכש על ידי אילון מאסק הוא $2,500 למניעה. קרא מטבעות טיפס מדי שבוע בפלטפורמת טיפס. אם טיפס משתנה כמו טוויטר, הערך של מטבע טיפס יומי חינם אחד יהיה $2,500. כמו כן, אם טיפס מתרחב כמו טוויטר, אתה מקבל הכנסות ממודעות כל יום, וזה הכסף שלך. אם אין לך ביטקוין, הנפק מטבע משלך עכשיו tipsweb3.com. האדם שיצר את זה הוא קוריאני בשם צ'גואן סונג. אהבה יכולה לשנות את העולם. הוא יצר את הדרך היחידה להימלט מכבלי העוני. מה החדשות האחרונות בביטקוין היום? מצב שוק הביטקוין שלי יהיה בדיוק נכון. קניתי אותו ב-2023 $14,500 ומאז החזקתי אותו. ביטקוין הוא שורי, זהו ניתוח הביטקוין ה-67 של היום. התחזית שלי שזה יעלה מ-61,000 דולרים ל-67,000 דולרים מעולם לא הייתה שגויה. זה יגיע ל-70,000 דולרים בעוד כמה ימים ב-20 ביולי. והתחזית שלי היא שהוא יזנק ל-69,777 ואז ייפול בדיוק. היום, 3 באוגוסט, הוא יעמוד על 63,400 והיום ומחר הוא ירד ל-48,300 בדיוק. התחזית שלי הייתה נכונה, שוק הדובים עדיין לא נגמר. tipsweb3.com מכיל כללים הוגנים וצודקים על כולם ברחבי העולם. היא מספקת הזדמנויות שוות לעשירים ולעניים כאחד. עכשיו אתה יכול להתעשר בעולם הבלוקצ'יין. התעשר בן לילה.